מוח הבינה. מה יש במוח הבינה? וק של 1 ו-3. החלק התחתון של הדת. כן. וק של 1 ו-3. נכנס לכלי חב"ד של הבינה. לחב"ד. ויש שם דחייה. למה? כי בבינה יש לי דחייה רגיל. כן. שינון גימל, קריאה שנייה, מה יהיה? במוח החוכמה חב"ד, נכון? כן, אבל רק לאחד אנחנו נביא את כל החב"ד, ובשלוש אנחנו נביא רק את החוכמה. עוד פעם. באתה, נכון? באחד, אתה רואה זה אחד. באחד אני מביא את כל החב"ד. כן. ובשלוש מביא רק את החוכמה. נכון. חב"ד אח. חב"ד של האח דאח. ראינו אותו. כל החב"ד של אחד. וחוכמה. ושלוש. של האח כל דפנים. רק את החוכמה. עכשיו, איפה היא נכנסת החוכמה דאח דפנים הזאת? בתוך החוכמה גם כן. גם, להעביר אותה. עכשיו יש לי קבצ'וץ' בתוך החוכמה. חכן, יש לי חכן בחוכמה. צריך לעשות בסוגריים את כל הוא רשם חב"ד חגת, לחב"ד. חגת זה לא נכון, חגת זה בשין נ"ג. זה חב"ד. החגת זה בשין נ"ג. נכון, אני זוכר שכבר דיברנו על זה. נכון. מה אתה אומר? הוא רושם פה לחב"ד חגת. איפה זה פה? בשין נ"ב. כן. לאיפה, אבל זה לא חגת, זה רק לחב"ד. לא, זה למטה זה מוח הבינה, זה נכון. איפה? זה מה ששאלתי לך הרב מקודם. לא, אבל למטה, אתה מדבר שינון ב' למטה זה מוח הבינה, זה נכון. לא, זה כלי חב"ד. כתוב בהתחלה בברוך, למטה בכלים, לחב"ד חגת, אין חגת פה. זה כלי חב"ד. אין פה כלי חגת. קריאה ראשונה גם מחולקת לשניים, יש שין נ"ב ושין נ"ג. הנה, תראו מה יש פה, מה יש כאן בסידור הזה, עכשיו לא נגעתי בזה. מה כתוב כאן? איפה? מחוק החגת. מחוק. אז החגת בסוגריים לא להכניס אותו. רק לחב"ד, זה לא נכון. אז זהו, זה מה ששאלתי מקודם את הרב, איפה החגת פה? אני לא מבין, רק לחב"ד. לא משנה. אנחנו מחקנו את זה. מה? זה לא חגת, זה רק חב"ד. שין נ"ב. לא לחב"ד, זה לחב"ד, והדחייה לחגת אחר כך. יש פה רק כלים של חב"ד, לא רואים פה חגת. בגלל שזה מחוק אצלך, מרוב שזה מחוק, אז זה כבר מחוק. לא, אני אומר אצלי.